שם בדרום הארץ. בבסיס סודי, תחת אבטחה כבדה. שומר צבא הגנה לישראל על נשק יום הדין. זהו סיפורו של המקום השמור ביותר במזרח התיכון. דן היום בעתירה של תנועת מרץ שטבעה להתיר לקבוצות מאותגרות פיזית להיבחן לקורס טייס. כתבתנו גילי להב נחמני הייתה שם ושמעה את הקולות. נמצא איתי כאן יואב ריים שנפגע משיתוק מוחין ובעקבות זאת הצטרף למרץ. יואב, שמחת על ההחלטה? בהחלט, מאוד התרגשתי. אבל לא נפלת מהכיסא. לא, אני קשור ברצועות. אני חושב שבית המשפט סוף סוף עשה צדק. מעכשיו לא רק טובים לטייס, אלא יואב, כולם. יואב, אתה יודע שיש לך הפרעת דיבור, אז אם אפשר משפטים קצרים יותר, אין לנו את כל היום. סליחה. לא נורא. נמצא איתי כאן גם עין, טייס בחיל האוויר. יואב, אתה רוצה להגיד משהו לעין? כן. איך אתה יודע שנכים... משפטים קצרים. כן, כן. איך אתה יודע שנכים לא יכולים להיות טייסים? יואב, יואב. איך הם יעלו למטוס, אה? כן, צריך אבל... לסדר להם מתקן חשמלי כזה על הגג בשביל הכיסא. אבל עין... צריך שם מיליונים לשדרג את כל המטוסים. אבל לא מגיעה להם הזדמנות. לא. אם היה לך ילד נחה, היית מדבר אחרת? ברור. תודה. בחזרה אליך, חיים. אני לא מאמינה. את הולכת להיות בקורס טייס. באמת? אני חייבת לספר לאבא. היי דוקטור, הגיע הדואר בשבילך. מה כתוב שם? קיבלת זימון לקורס טייס. וואו, ממש מרגש. מה המכתב השני? זה מגלי צהל, לא התקבלת לקורס קריינים. חרות, הכל פרוטקציה. אמא, את בטוחה, כתוב פה מתו. כן, כן, כתוב, כתוב שם. אבל אמא, לא כתוב פה כלום. כתוב, כתוב. לא כתוב. הנה, עכשיו כתוב. מה? את? בקורס טייס? כן, הם נורא לוחצים עליי. טוב, נראה לי שהפעם אני אסכים. את היא טייסת? כן, חנוכה, יש אנשים שנועדו לקצת יותר מאפסנאות. שוב אתה קולט? גבירותיי ורבותיי, מדברת הקברניט שלכם. מישהו יכול לעזור לי לעלות למטוס? בהתנחלות חננאל נפצעה היום סעורה בת החמש מאבן שנזרקה על ידי מחבלים. צהל הרג בתגובה 42 פלסטינים ופצע 120. עכשיו בואו נזכר איך סוהה נראתה בתחילת התוכנית לפני המהפך. ועכשיו הגיע הרגע הגדול. בואו נראה איך סוהה נראית לאחר טיפולם של הממעים שלנו. וואי וואי וואי, אני לא מאמינה. שוקרן, שוקרן. איזה יופי, זה מהפך. שוקרן. הזמינו היום את חגורת הפלא וקבלו חינם. 5 קילו מסמרים. איווה, 2 בלוני גז. איווה, ומכתב התאבדות בהתאמה אישית. וואלה. ונעבור לברית הבא. כמה בעמים אמרתם לעצמכם, הכבשה שלי מתעייפת מהר מדי, כמה? היא אוכלת יותר מדי, היא מפונקת, לא רוצה לעבוד. כמה בעמים, אה? וואלה. אז חלס, נגמר. מהיום יש AIS, Artificial Intelligent Chip. וואלה. איווה, המילה האחרונה בטכנולוגיה הביומכנית. כבשה אלקטרונית שלא אוכלת? לא. לא מתעייפת? לא. ולא מתנגדת לספק את הבעלים. איווה. צלצלו עכשיו, המלאי מוגבל. Mm-hmm.
יפה כמו מלאך עבד אבו ג'מאל אל חלילי אל מנצור? איווה? יש לך פה חבילה מערוץ הקניות של אל ג'זירה. אהלן, אהלן. תחתום פה. כן. ופה. איווה? ופה ופה. איווה, איווה. פה אסור. אה? ופה ופה ופה, ופה בראשי תיבות. אהה. ופה. איווה? ופה ופה. בצרפת התקיימה אתמול תחרות הטלת צפרדעים למרחק, הנה כמה תמונות מהתחרות. תראה מה מצאתי, מישהו ירה בזאב הזה. יו, איזה מסכן. זה חמוד הוא, בוא נקרא לו רקסי. מה רקסי? זה שם של כלב. אז איך נקרא לו? זאביק. מה זאביק? השואל. אלפי מוגבלים החלו בהכנות לקראת המבדקים לקורס טייס. אנחנו בחרנו במישהי אחת, מיכל לוינשטיין, בחורה נחה. משותקת מהמותניים ומטה, עם ריאה אחת, כליה אחת, ופיגור שכלי. אין לי פיגור! אז מה? זה סיפור יותר טוב עם פיגור. מיכל, את באמת מאמינה שתעברי את המיונים? בטח! יש לי מוטו בחיים. אין לא יכולה, יש לא רוצה. אבל במקרה שלך יש לא יכולה. לא יכולה לקום, לא יכולה לרוץ, לא יכולה להרגיש את זה. אך! לא יכולה לשחות, לא יכולה לרקוד, לא יכולה להיכנס לחדר בלי שכולם יגידו, רח, תראו את הנחרה המגילה הזאת. למה אתם בתקשורת כל הזמן מחפשים את השלילי? חסר פה חיילים רגילים, נורמליים? זו כתבה על מוגבלים. נו, וחסרים פה מוגבלים נורמליים? תישאר פה, אני כבר חוזר. לא לזוז, לא לזוז, ארצה. מה זה? אתה אכלת את שולמן? אה? זה עברה! זה עברה! אסור לאכול את שולמן! אסור! חנוכה! שולמן? זה אתה? כן, אני בפנים! אתה יכול לבוא לעזור לי? בטח! מה לעשות? בוא לפה, נו! אני מאחורה! מאחורה? כן! שולמן, תוציא יד! אני אמשוך אותך! חנוכה, מה אתה עושה? שולמן, אתה חי! ברור, מה נראה לך? חבר'ה, שימו לב, יש תקשורת בבת... מה זה? מצאנו אותו הבוקר, מישהו ירה בו, תראה איזה מסכן הוא. באמת מסכן. אח! יא מניאק! קישטה! נו, תעיפו אותו מפה! אבל הוא חולה, הוא ימות בחוץ! לא מעניין אותי, צריך לחסל אותו! תעיפו אותו מפה, ששניכם עולים למשפט! משוחררים! טוב, בוא נעיף אותו. לא, נו, בוא נשאיר אותו קצת, עוד יום אחד. שימש מזבוט, ולט. ברוכים הבאים לערוץ הקניות של אל-ג'זיר. להזמנות, לחצו. וחד. לשירות הלקוחות, לחצו. נין. לחגורת הפלא, לחצו. חמסה. לכבשה הביומכנית, לחצו. ست. אם אתם מודים שאתם כישלון מוטורי ולא הצלחתם להרכיב את הכבשה לבד, לחצו. סולמית. אם האגו הגברי שלכם לא נותן לכם להודות שנכשלתם, לחצו... כוכבית. עכשיו, לחצו על הכפתור האדום. איווה. בשלט. Oh, my God.
אנו, כן, אמא, את לא תאמיני, כן, אני יוצא רבוש. אלא אם כן יקרה משהו מאוד לדבות, כן. יאללה איתי, תפדלי, מתחילים. برافو هلا كمان وحده برافو هلا يا بنتي هلا חבר'ה, מה זה צריך להיות? לא אמרתי לכם להיפטר ממנו? נפטרנו ממנו, זה זאב אחר. מה? אז תיפטרו גם מזה. אתמול בלילה מישהו טרף את בדישי. אין בעיה, שוקרון, מחר אנחנו מעיפים אותו. לא מחר, עכשיו אתם נפטרים ממנו. בוא, שולמן, אין ברירה. ודיר בלק אם מחר מגיע לפה עוד זאב. בואי נדבר קצת על המיונים, מיכלי. אני יכולה לקרוא לך מיכלי? כן, בטח. ומיכלי הנחה? לא. חבל. מיכלי, איך הסביבה מקבלת את העובדה שזומנת למבדקים? ניסו לשים לך מקלות בגלגלים? כן, אבל זה פשוט כי קשה להם לקבל מישהי שהיא הרבה יותר מוצלחת מהם. תדעי לך שאת מזכירה לי את עצמי כשהייתי בגילך, רק פחות אסתטית. וגם הסגל הפיקודי הפתיע אותי בהתעלמות שלו. אני במקומם הייתי גאה שחיילת שלי הולכת להיות טייסת. מי אמר שאנחנו לא גאים בך? שימו לב, שימו לב. היום ב-8 בערב תתקיים בחדר אוכל מסיבה חגיגית לכבוד החיילת הנכה שמשרתת בבסיס שלנו, סיגל לוינשטיין. מיכל לוינשטיין, שיוצאת מחר לקורס טייס, השתתפות חובה ותקפידו על הופעה. זה לטלוויזיה. יאללה, זה מספיק רחוק, לא? נראה לי, אני משחרר אותו. יאללה, קישטה, לך מפה, לך. בר, בר. יאללה. נו, לך, אתה לא יכול להישאר איתנו. טוב, עזוב אותו, בוא נלך. נו, מה? לך מפה! יאללה, קישטה, לך! בר! יאללה! בר! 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 נו, מה נעשה? להפחיד אותו, הוא יברח לבד. מה אתה עושה? אתה תפגע בו! לא, סתם מפחיד אותו. תביא לי את הנשק. לא רוצה. נו, תביא לי את הנשק! בוא נה, שולמה, לא, אל תביא, אני רוצה... תביא לי את הנשק! אתה תחתוב ככה ו... מה עשית? אתה ירית בו! לא, בטעות נפלט לי. למה נגעת בזה? יואו, יואו, יואו. טוב, אי אפשר לתת לו לסבול ככה. עדיף כבר שימות בכבוד. תביא לי את הרובה. תביא לי, נו. נו, מה יהיה איתך? תביא לי. נו, לא ככה. אני מסביר לך, צריך בראש. תן לי שנייה, נו. תביא, תביא גם. תן לי, תן לי, תן לי רגע. אני חייב לעשות באוטומט. תן לי. בסדר, כך, נו. אוי, כן, תמשיכי, קשה לך, כן, את לבד. את מרגישה דחויה. כל כך רצית שהם יבואו, אבל אף אחד לא בא. תן לי קלוזאפ על העיניים. שלא, טיפש. אוי, מסכנה, כל כך קשה כשלא אוהבים אותך, כן. כן, דוי, דוי, כן, דוי. טוב, קאט, יש לנו את זה. נמשיך מחר. לילה טוב, מיכלי. לילה טוב. ניפגש במיונים. מעשה בשלושה אחים מבוקשים שהתחבאו מהשבק. אחד התחבא בבית מקש, והשני התחבא מבית מעץ, והשלישי התחבא בבית מאבן. בא השבק עם בולדוזר, הרס את הבית מקש. בא לבית מעץ, הרס גם אותו. ואז הם הגיעו לבית מבטון, וגם אותו הרסו. ושלושת האחים נהיו שהידים. סוף טוב, הכל טוב.
מבלים. אוי, מתוקה. קושי, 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 קושי. חנוכה, שולמן, איפה הייתם אתמול בערב? מה אכפת לך אתה? שוקרו, נותן רבוש למי שיגע עליהם מאכלת בעדישי. כבר דיברתי עם חצי מהחיילים בבסיס. מה, אנחנו חשודים? כולם חשודים. אדיסו, תירגע. אתה תירגע. מה זה? אתה תירגע. חנוכה, מה אתה עושה? חנוכה, השתגעת, מה אתה עושה? מה אתה עושה? סתם, מפחיד אותו. אני רוצה להשתין. שיהיה בכיף. חכה לי, אני בא איתך. ניסקי, ניסקי. פורטל, שיטרית, אתם בסדר? הלו, תנו לי. פורטל, זה לא מצחיק. הלו. זה לא סנדי, זו גילי להב נחמני. לא נורא. כן, זו אני. יא שמאלנית מניאקית, תשרפו כולכם עליהם. יוצא מפה בחיים. אני רוצה להיפרד מכולכם ולבקש סליחה אם אי פעם פגעתי במישהו. בעצם, חוץ מגברים מכים, בכם פגעתי בכוונה. ומתנחלים קיצוניים, על איפה שתמות הם סטיינים. איזה כיף! סוף סוף יש לי חברה אמיתית בבסיס המגעיל הזה. ועכשיו אני לא צריכה אף אחד. אני אהיה רק איתה כל הזמן. נאכל יחד, נראה יחד טלוויזיה. מה זה היה? שמעת את זה? שמעת את זה? למה את לא עונה לי? מה קרה? שיט, אני בבויס אובר. שמעת את זה? בואי, נתחבא אצלי בחדר. אני חייב להשיג את הרבוש הזה. שולמן. אה? זה מוביל אליך. ברור, הרגע הלכתי פה. לוינשטיין, מה את עושה פה? מה אתם עושים פה? אנחנו מחפשים מטרפת בדישי. אולי זה הכלב המכוער הזה. זאת כבשה! חכו! אם לא נראה לו שאנחנו פוחדים, הוא לא יתקוף! רגע, אני בא! לא יכול יותר! שולמן, בוא אחריי! ניתן לו לתפוס את לוינשטיין! Yes.
אתה? שוקרון, תקשיב לי רגע. שוקרון, אל תעשה את זה. שוקרון, זאת אני, מיכל לוינשטיין, החיילת הנכה, אני מבקשת ממך, אל תעשה את זה, שוקרון. לא, שוקרון, אל תדרוף אותי. לא! פעמי עם סיווג ביטחוני א', אתם לא מספרים ולא מדברים על זה עם אף אחד, ברור? ברור. לא עם ההורים שלכם, לא עם החברות שלכם, ואפילו עם עצמכם, אין לכם אישור לדבר על זה. לדבר על מה? בדיוק חנוכה. בדיוק מה? יפה מאוד. מה יפה מאוד? נו, זה שכאילו שכחת מה קרה אתמול בלילה. שולמן! מה? הרגע אמרתי לו לדבר על זה. לדבר על מה? בדיוק חנוכה. בדיוק מה? יפה מאוד. מה יפה מאוד? נו, זה שכאילו שכחת מה קרה אתמול בלילה. שולמן! מה? הרגע אמרתי לו לדבר על זה. לדבר על מה? בדיוק חנוכה. ברגעים אלה ממש מתחילים המיונים הראשונים לקורס טייס לאוכלוסייה המוגבלת. בשביל רבים מהנוכחים פה מדובר בהתגשמות של חלום. בשביל שאר המדינה, סיוט. בואו ונצפה במבחן הראשון. אוקיי, ברוכים הבאים לחיל האוויר. אנחנו מאוד שמחים שהגעתם, למרות שהיה עדיף לכולנו אם הייתם נשארים בבית או בבית חולים. בכל מקרה, השלב הראשון של המיונים הוא השלב הפיזי. 30 שניות, נגעתם במטוס וחזרתם. זוז! חרות, הכל, פרוטקציה,